הנושא שאנחנו נעסוק זה אור שבת ואור חנוכה, ונתחיל אולי מהגמרא במסכת שבת דף כף ג' עמוד ב' במקורות שלנו, כן? מקור מספר 1. אמר רבה, פשיטה לי, ברור לי, נר ביתו ונר חנוכה, נר ביתו עדיף, משום שלום ביתו. אם אדם הוא נמצא במצב כלכלי מאוד מאוד קשה ולא יכול להרשות לעצמו לקנות גם נר שבת וגם נר חנוכה, אומר רבה בגמרא, נר ביתו עדיף. נר של שבת עדיף משום מה? משום שלום בית. אז נראה את רש"י. והכי אמרינן, כך למדנו בשבת, במסכת שבת, על הפסוק ותזנח משלום נפשי. הפסוק הזה מופיע באיכה, כאן מתחת לקו. ותזנח משלום נפשי, נשיתי טובה. מאי ותזנח משלום נפשי, אמר רבי אבהו, זו הדלקת נר בשבת. זאת אומרת, במסכת, במגילת איכה, כשהנביא ירמיהו מקונן על הרעות שקרו לעם ישראל בעקבות חורבן הבית והגלות, אז הוא אומר, ותזנח משלום נפשי, נשיתי טובה, נעזבתי טובה. אז שואלת הגמרא, איזה טובה, על מה הנביא מקונן, ואומר, זו הדלקת נרות בשבת. כאילו הטובה שנעלמה או עכשיו איננה עם החורבן והגלות, זו הדלקת נרות של שבת. רש"י, שלא היה לו ממה להדליק, ובמקום שאין נר, אין שלום, שהולך ונכשל והולך באפלה. אז החושך, כשאין אור ויש חושך, זה מביא להיכשל, למצב רוח רע. אתם מכירות את זה שאנחנו מדליקים את כל האורות בבית כדי להרגיש קצת מצב רוח טוב כזה, דווקא באיזה יום סגרירי, כי האור עושה טוב. אבל בשבת, באמת, עוד יותר מזה, יש בשבת את המצווה לענג את השבת, וקראת על השבת עונג, אם תשיב משבת רגליך, כן? וקראת על השבת עונג. מהו עונג? הסעודה בשבת, אבל סעודה במקום חושך, אין בה עונג. לכן מדליקים נרות כדי שתהיה סעודת מצווה בשמחה. אז ממש נר שבת הוא מביא את האורה ושמחה ומרבה שלום בין בני הבית. לכן אומרת הגמרא, אם הוא נמצא במצב כזה שאו לקנות נר חנוכה או נר שבת, עדיף לקנות נר שבת משום שלום ביתו. זאת אומרת, השלום בבית, המצב, מה שקורה בבית, הגרעיני שלו, יותר חשוב מנר חנוכה. ומהו נר חנוכה? גם במסכת שבת, בדף כף א', עמוד ב', תנו רבנן, מצוות חנוכה, נר איש וביתו. נר חנוכה, מצווה להניחה על פתח ביתו מבחוץ, ודאי שמעתם על זה היום הרבה, רש"י משום פרסום הניסה, ולא ברשות הרבים, אלא בחצרו, שבתיהן היו פתוחים לחצר. נר חנוכה, לפרסם את, בא לפרסם את הנס. האור הזה בא לפרסם את הנס. ובשאלה נר שבת או נר חנוכה, בואו ננסה לתרגם את זה למשהו קצת שונה ממה שאנחנו אומרים נר שבת או נר חנוכה. השלום בבית, האור בבית, השמחה בבית, מול פרסום הנס. יש כאן את הדילמה, מה עדיף? האם פרסום הנס? האם האור שמאיר לרבים? או הנר שמאיר פנימה לבית? אגב, תשימו לב שגם בנר חנוכה כתוב
נר איש וביתו. גם פה יש דגש שהאור הזה של פרסום הנס, הוא מגיע מתוך הבית. הוא חשוב שהוא יהיה בכל בית ובית. מספיק אם מישהו אחד מדליק בבית. כבר כל בני הבית יוצאים בהדלקה הזו, אבל הוא שייך, או המקור שלו, הוא שייך למשפחה, לבית. זה מאוד מאוד מעניין, זה דבר שבפני עצמו אפשר גם כן ללמוד אותו. אני הבאתי כאן שני דברים, אני לא יודעת אם כדאי לקרוא הכל, אבל את השפת אמת על נר שבת, ומובא, השפת אמת בספר ויקרא, בפרשת אמור, ומובא במדרש תנחומה, פרשת מצורע, כי אישה מדלקת נר שבת, שהיא כיבתה נרו של עולם. לכן היא לתיקון החטא הזה, אדם הראשון היה נרו של עולם, ובגלל החטא היא מתקנת בזה שהיא זוכה בהדלקת נרות. הדלקת נרות שבת, גם האיש וגם האישה חייבים, וחייבים שזה באמת חובה. הגמרא מביאה שהדלקת נר שבת היא חובה, וגם האיש וגם האישה חייבים. אבל זו זכות של האישה להדליק נרות, כי בזה היא עושה תיקון לחטא אדם, לחטא הראשון. פירוש שקודם החטא הייתה הנשמה בקביעות באדם. הנשמה האלוקית שיש לכל יהודי, לכל אדם, שהיא ממש מעצמותו של הקדוש ברוך הוא, שהיא חלק אלוקה ממעל, היא הייתה בקביעות באדם. ואחר החטא נסתלקה. רק בזמני קודש ומקום המקודש היא מתגלית. וצריכים להדליק הנר להמשיך אור הנשמה. אז השפת אמת מגלה לנו משהו מעבר. אומר שנר השבת, נכון שזה לענג, שנשב באורה ובשמחה. ואולי כדאי להזכיר כאן שהשולחן ערוך אומר, שמספיק להדליק נר שבת אחד לכל משפחה. זאת אומרת, לא אחד, אבל שמישהו אחד ידליק. אם יש אורחים, כולם יוצאים בהדלקה של אם המשפחה נניח. והרמה אומר שאנחנו לא נוהגים כך. אנחנו נוהגים שכל משפחה תדליק אפילו שנמצאים בבית אחד. למה? מסביר המגן אברהם, להרבות אורה ושמחה. אז אנחנו רואים את הדגש העצום על האורה והשמחה שנר שבת מביא. והשפת אמת אומר פה דבר מאוד מעניין. הוא אומר שאחרי חטא אדם הראשון, הנשמה האלוקית שבנו כבר לא נמצאת בקביעות בנו. רק בזמנים מקודשים, במקום מקודש. והנר הוא מושך להמשיך את אור הנשמה. כאילו, להביא אותה יותר לידי ביטוי, יותר לחוש את מציאותה, היא משפיעה על האדם. היא באמת, ודאי אתן מרגישות את זה, אני, זה אחד הרגעים המרגשים ביותר שלי, כל, באמת יום שישי אחרי כל המרוץ וזה, הדלקת נרות שבת, אני כל פעם ממש מתרגשת מאוד, אוהבת את כל העולם יותר, ודאי את הילדים שלי ואת בעלי, וממש לפעמים הדמעות, ככה הירדות, זה רגעים מאוד מאוד מרגשים, וכשאני קוראת את השפת אמת, שאומר להמשיך את אור הנשמה, זה באמת התרגשות פנימית. אולי אני אספר בהקשר זה, שכשהייתה העלייה הגדולה מרוסיה, אז אני מבשרת ציון, אז אנחנו התארגנו להזמין כל משפחה שמגיעה לשבת ראשונה, שתתארח אצלנו. והגיעו יהודים ש... לא טעמו אף פעם טעם של שבת. אז אחת השבתות, זוג שהתארח אצלנו עם ילדה, הם גרו רחוק מאוד יחסית, אז בעלי הביא אותם עם הרכב קודם, כדי שבאמת יהיה לנו רק דרך אחת חזרה. והם היו בהדלקת הנר. אף פעם לא ראו את זה. והאישה פשוט התחילה לבכות. אני נזכרת בזה עכשיו, וזה גם כל כך מרגש אותי. בכתה ובכתה, ולא יודעה להסביר למה היא בוכה.
ואני חושבת שזה באמת מושך את אור הנשמה. פתאום אולי הרגישה תחושות שלא ידעה להכיר, לא הרגישה קודם. זה נר שבת, כן? הוא ממשיך, דכתיב, נר השם נשמת אדם. הוא כתיב כי נר מצווה ותורה אור. ככה הוא ממשיך להסביר שהאור של התורה, האור של הנרות, משפיע על הנשמה של האדם. רציתי רק לגעת בפירוש הזה ולהביא גם את הפירוש של הרב קוק, לא פירוש, הסבר, מתוך הסבר מאוד מאוד ארוך, כמה מילים שכתבתי כאן על הגמרא שמובאת, שנכנסו יוונים להיכל, טימאו כל השמנים שבהיכל, וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד, נעשה בו נס, והדליקו ממנו 8 ימים לשנה אחרת, קבעום ועשאום, ימים טובים, בהלל והודאה. והרב מביא מאורות הראייה, טומאת השמנים, השחתת המידות והדעות שבאה למחנה ישראל, מסיבת התגברות היוונים ושלטונם, היא הצרה היותר איומה הנוגעת עד נפש האומה. על כן בעת ההיא, בעת המאומה והמבוסה, אשר סדרי החיים היוונים נתפשטו בארץ ישראל למחביר, ונשאר רק זיק האמונה הפנימית השוכנת עמוק בלב הישראלי, היה האות בדוגמתו פח שמן קטן בחותמו של כהן גדול, שאותו לא יתמאו זרים. אמנם נעשה בו נס, אף על פי שלא היו כלל החיים אז מוכנים שיתפשט בהם אור קודש של האמונה העיקרית, אבל מכוח יד השם ואמונתו, שלא יעזוב את עמו בעבור שמו הגדול, הנה יספיק זה הפח הקטן להדליק ממנו 8 ימים, הרומזים וכולי על הערכת הזמן, הדבור כל תקופת ההווה, ובה תקופת העדית הנהדרה, בקודש הארץ יתמלא דעה את השם כמים לים מכסים. אז הרב מסביר שהאור של אור חנוכה הוא באמת משפיע על הנשמה של עם ישראל, על ההתעוררות. האור הקטן הזה, הנר הקטן הזה שדולק, ומי שכל אחד מאיתנו, אני חושבת, רואה את זה, אם עוברים בעיר ורואים בחצרות, אצלנו במבשר הזה באמת בית עם חצר, אז בפתח, בעצם זה נר קטן, אבל הוא מעורר תשומת לב. והפרסום הנס הוא באמת, כך אומר הרב, משפיע על התעוררות הקדושה הזו שנמצאת בעם ישראל. אז שוב אנחנו רואים את אור הנר שמשפיע השפעה פנימית מאוד מאוד גדולה. גם אנחנו היום יודעים מה זה נקרא השפעה של התרבות המערבית ותרבויות אחרות שאנחנו כל כך חשופים אליהם, וכל הזמן מתמודדים עם עצמנו איפה אנחנו והזהות שלנו והייעוד שלנו והמיוחדות שלנו. אנחנו רוצים להגיע אל אותה פנימיות שיש בנו, וזה כל כך קשה בגלל כל ההשפעות מסביב. זה נר חנוכה, מעורר את עם ישראל. וההתעוררות הזו זה תהליך שמתחיל באיזושהי צורה וממשיך וממשיך. אולי אני אומר ש... נניח אמרתי שאני... לא אמרתי, אני במקור בת קיבוץ. בקיבוץ שלנו, עד מלחמת ששת הימים, לא היה דבר כזה חוזרים בתשובה. הגיע אחד, והוא היה מאוד מוזר. המושג הזה של חוזר בתשובה כמעט לא היה מוכר. אחרי מלחמת ששת הימים התחיל תהליך בעם מאוד מעניין, של אנשים שמחפשים את הזהות שלהם. ומגיעים מתוך באמת חיפוש אל תורת השם, אל קרבת השם, לקיום תורה ומצוות, שהיום המושג הזה הוא כבר כל כך זמרים, אנשי הייטק, אנשים שמתעוררים מעצמם. זאת אומרת, התהליך הזה הולך וגדל, הולך ומתעורר, הולך ובאמת, עם ישראל מתעורר פה בארץ. כמו שהנביא יחזקאל אומר, שזה התהליך שיהיה.
שפה בארץ, וזרקתי עליכם מים טהורים, ותיארתם מכל גילוליכם, ופה בארץ לב האבן הופך ללב בשר, והחיפוש אחרי השם. אנחנו פה, אנחנו רואים את זה. ולכן אני חוזרת לדילמה הזו, נר חנוכה או נר שבת, מה עדיף? אז אפשר להגיד, טוב, נר שבת, אבל זה תומן בתוכו באמת סוגיה לא פשוטה, שאנחנו הרבה פעמים בעצמנו חווים את זה. האם אני עכשיו אפתח את עצמי, אדאג לעצמי, או לבני משפחתי, או יש לי חובות כלפי הקהילה והציבור ועם ישראל, ואנחנו כל הזמן בהתלבטויות האלה, כי אנחנו כן חשוב לנו עם ישראל, כי כן נעבור לגור במקום שאולי נוכל לתת ולהשפיע, אבל רגע, מה יהיה עם הילדים שיגדלו בלי חברה ויגדלו במקום שאולי לא מתאים להם? כל הזמן אנחנו בהתלבטויות, ואני חושבת שההתלבטות הזו, הקונפליקט הזה, תמון פה, מה עדיף. ואיך שהגמרא, זה אמנם נפסק כך להלכה גם כן, אבל זה לא פותר את ההתלבטות, ההתלבטות הזו קיימת, אבל יש פה רעיון עמוק מאוד, באמת, שאולי בהתפתחות, ביכולת שלנו של נתינה ועשייה למען הכלל, קודם כל זה צריך להתחיל בעצמי. צריכה להיות איזו התעוררות בי, צריכה להיות איזו עשייה, החוזק של משפחה, שלום הבית, הזוגיות, גידול הילדים, זה החוזק של עם ישראל, המשפחה. מכאן אפשר להמשיך לפרסום דניסה, כן? אפשר לפרסם את הנס, אפשר לעסוק. זה מחשבה שלי, יכול להיות שאני טועה, אבל אני מאוד מאוד מרגישה שיש פה את הרעיון הזה שתמון בהתלבטות הזו. מה לקנות? נר חנוכה, לפרסם החוצה, או נר שבת, שלום הבית. היום זה נשאר רק בתיאוריה, שאין לנו, ברוך השם, מצב כזה שאי אפשר לקנות גם את הנר הזה וגם את הנר הזה. ברוך השם. אבל מבחינת ההתלבטות, אנחנו כל כך חווים את זה, אנחנו כל כך בתוך זה, ואני חושבת שהיום, שהתרבות המערבית במיוחד ממש מקעקעת את יסודות המשפחה, ממש עושה הכל כדי לפרק את המשפחה, דווקא האמירה הזו של רבא בגמרא, היא צריכה מאוד לעורר אותנו, שהבנייה המשפחתית, הזוגיות שלנו, גידול הילדים, בכלל ללדת ילדים, יש היום בעולם הרבה זוגות, הרבה אנשים, שזה לא. התארחה אצלנו מישהי מגרמניה, לא יהודיה, מותק של בחורה, והיא אמרה לנו, ללדת ילדים? למה? קודם כל, אני אראה את העולם, אני אלמד, אני אעשה. אם פעם אני אמצא בן זוג שאני חושבת שכדאי לי ללדת, אז נלד איזה ילד. זאת הגישה. ואנחנו יודעים שעם ישראל, הכוח שלו, זה הדור הבא, זה הדור שגדל. זה קורה במשפחה. ואנחנו צריכים היום המון כוח לזה, כי כמו שאמרתי, השפעות הן מאוד גדולות. אז אי רצון שההדרכה הזו של רבא בגמרא, שבאמת נר ביתו עדיף, משום שלום בית, הבניין של המשפחה, זה הכוח של עם ישראל. מכאן הלאה. ואני מאחלת באמת לכולם שבאמת נזכה בזה. ובעזרת השם נזכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו. אמן.